שלום לכם, תלמידים אהובים שלי, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אם אתם מעוניינים במידע לגבי שיעורים פרטיים ממני, לגבי הדרכות שאני עושה, תסתכלו מתחת לסרטון הזה, יש קישור לאתר המחודש, לעמוד הספציפי, שכל העמוד הזה מוקדש לשאלות ותשובות נפוצות, בנוגע לשירותים שאני נותן. אנחנו בפעם הקודמת סיימנו לעבוד על המאמר בשם Tiny Habits. הרגלים קטנטנים, על כך שאם אנחנו רוצים לרכוש הרגל גדול, אנחנו צריכים לחלק אותו להרבה הרגלים קטנטנים שהם בעצם doable, שהם ניתנים לביצוע, וככה בהדרגה אנחנו רוכשים את ההרגל הגדול. היום אנחנו ניקח מאמר אחר לגמרי, אנחנו מתחילים עכשיו בסדרה של מאמרים שהתבססו על איזשהו מאמר שפורסם על ידי משרד בריאות מפלורידה על תופעות לוואי של חיסון קורונה. תופעות לוואי של חיסון קורונה. וזה נושא שמעניין אותי באופן אישי, כי עכשיו מתגלים הרבה מאוד דברים שלא סיפרו לנו בקשר לזה, והפעם זה בא ממקור רשמי, שזה משרד בריאות של פלורידה. אנחנו נקרא את זה ביחד, ותוך כדי זה נרחיב את האוצר מילים שלנו, אנחנו נרחיב את ההבנה שלנו של מבנה של השפה של אנגלית, המסמך הזה הוא קצת יותר רשמי, הוא קצת כתוב בשפה יותר רשמית, יש שם מונחים רפואיים למיניהם, שגם חשוב לדעת, אז בואו נתחיל לעבוד. וכמובן שאתם תמצאו את הקישור מתחת לסרטון הזה, של המאמר עצמו. אז פשוט תפתחו ותעקבו אחריי. אז הנה חברים, זה המאמר החדש שלנו, ואני רק רוצה להגיד לכם, שכשיש לכם אתר אינטרנט, עם הסיומת .gov, זה בעצם קיצור של government, ממשלה, וזה אומר שזה משהו ממשלתי. אני חושב שגם בישראל זה ככה. אז האתר הספציפי הזה זה www.floridahealth.gov, שזה בעצם אתר רשמי של משרד בריאות של פלורידה, ואתם... כבר מכירים את השיעורים שלנו, אני גם אוהב להתעכב על, על כל האותיות הקטנות, וגם לדלוף משם, גם לשלוף משם כל מיני מילים וביטויים, שיכולים לעזור לנו בהמשך. אז כאן, אז פה זה מין סלוגן שלהם, וזה אומר, It's a new day in public health. Health זה בריאות, public זה ציבורי, אז זה יום חדש בבריאות הציבור. ואז הם כותבים לנו פה, The Florida Department of Health works to protect, promote, and improve the health of all people in Florida through integrated state, county, and community efforts. אז משפט יחסית ארוך, בואו נראה מה יש לנו פה. Department of Health. Department, כעיקרון זה מחלקה, אבל במובן הממשלתי זה בעצם משרד. אז משרד הבריאות קוראים לזה Department of Health. משרד הבריאות. Protect זה להגן. Promote זה אומר לקדם. זה יכול להיות גם לקדם משהו מבחינה עסקית, כמו לעשות פרסום למשהו. וזה גם יכול להיות לקדם, כמו לקדם מאמצים למגר תופעה מסוימת, במשמעות הזאת. Improve זה אומר לשפר. Through, בדרך כלל זה דרך משהו, כמו לדוגמה, I can see you through the window, אבל בהקשר הזה זה באמצעות. אז תזכרו לכם ש-through זה יכול להיות דרך או באמצעות. Integrated זה אומר משולב, והמילה הזאת פה, משולב, מתייחסת למילה effort, שזה אומר מאמצים. כלומר, integrated efforts, זה אומר מאמצים משולבים, וכל זה מתפקד פה כשמות תואר. כלומר, המילים האלה כמו state, county, community, זה מתאר את ה-efforts. אז איזה מאמצים? מאמצים, state זה מדינה, אז מאמצים של מדינה. County זה אומר מחוז, אז מאמצים מחוזיים. וקומיוניטי זה אומר קהילה, אבל בגלל שפה זה מתפקד כתואר, אז זה בעצם קהילתי. כלומר, state, county and community efforts, זה אומר מאמצים מדיניים
מחוזיים וציבוריים. ועכשיו אנחנו הולכים מילה אחת אחורה. Integrated State, County and Community Efforts, זה אומר מאמצים משולבים של מדינה, של מחוז ושל קהילה. או, במילים אחרות, מאמצים מדיניים, מחוזיים וקהילתיים משולבים. אז בואו נראה מה המשפט הזה אומר, סוג של סלוגן שלהם. The Florida Department of Health, כלומר משרד בריאות של פלורידה, works, עובד, to protect, promote and improve, כדי להגן, לקדם ולשפר, the health of all people in Florida, את הבריאות של כל האנשים בפלורידה, through integrated state, state, county and community efforts, באמצעות מאמצים מדיניים, מחוזיים וציבוריים משולבים. אז אני אתן לכם שוב את כל המשפט ואתן לכם את התרגום שלו לעברית. The Florida Department of Health works to protect, promote and improve the health of all people in Florida through integrated state, county and community efforts. משרד הבריאות של פלורידה עובד כדי להגן, לקדם ולשפר את הבריאות של כל האנשים בפלורידה באמצעות מאמצים מדיניים, מחוזיים וקהילתיים משולבים. והכותרת של המאמר הספציפי הזה, שהוצע על ידי המשרד הזה, נקרא ככה: Health Alert on mRNA COVID-19 Vaccine Safety. אוקיי, אז בואו נעבור על הכותרת. Alert, כעיקרון, alert בתור שם תואר זה אומר משהו שהוא, מישהו שהוא ערני. Like, she's alert, she's an alert person, בן אדם ערני מאוד. אבל alert בתור שם עצם זה יכול להיות התראה. כלומר, health alert זה בעצם התראה בריאותית. אוקיי? ובתור ביטוי health alert זה בעצם אומר שיש מסר מסוים, אחרי שמגלים שמוצר כלשהו מסוכן לבריאות, אז הם שמים health alert. זה בעצם כל מיני נזקים שהדבר הזה יכול לגרום. On זה על. עכשיו, כשאני מתחיל לעבוד עם תלמיד, אני בדרך כלל מבהיר לו בשלבים הראשונים ש-on זה כשמשהו נמצא על משהו, ו-about זה כשמישהו מדבר או חולם או מספר על משהו או חושב על משהו. אבל ככל שאתם מתקדמים באנגלית, אתם תראו ש-on, במיוחד בשפה יותר רשמית, משתמשים במילה הזאת גם במשמעות של about, כלומר במשמעות של לגבי או על משהו. אז פה הם אומרים התראה בריאותית, על ואז לגבי מה? בואו נראה. Safety זה בטיחות. Vaccine safety זה בטיחות של חיסון, נכון? כי וקסין זה חיסון. COVID-19 לא צריך לפרש, ו-mRNA זאת בעצם טכנולוגיית החיסונים האלה שהיו בתקופה של COVID, כולל חיסון פייזר שהיה פה בישראל. זאת טכנולוגיה שבעצם המטרה שלה זה לתכנת תאים באופן מסוים, ולא, שלא מבוססת על וירוס מומת או חיידק מומת, אלא על מנגנון אחר שהוא יותר גנטי, יותר בכיוון הזה. אוקיי, אז health alert on mRNA COVID-19 vaccine safety, זה יהיה התראה בריאותית לגבי בטיחות חיסוני COVID-19 מהסוג של mRNA. כמו שאמרתי, זה חיסון שהיה פה בישראל. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. אז בהתחלה, ברגע שאתם לומדים מאמרים יותר רשמיים, אתם תראו שבדרך כלל הם שמים בתור פסקה ראשונה מין מבוא כזה, כלומר להכניס אותנו לתוכן העניינים. אז בואו נראה מה בעצם אומרים לנו פה. The COVID-19 pandemic brought many challenges that the health and medical field have never encountered. אז pandemic זה אומר פנדמיה, challenges זה אומר אתגרים,
ו-encounter זה אומר להתמודד או להתקל במשהו בעצם, זה תרגום יותר נכון. Encounter זה להתקל. ויש לנו כאן present perfect simple, נכון? כשיש לנו have בשילוב עם פועל, זה present perfect simple, כלומר have never encountered, זה אומר לעולם לא נתקלו. אוקיי? והכוונה שעד היום. כשיש לנו present perfect simple, זה אומר שמשהו קרה או לא קרה מאז ועד היום, ולא חשוב מתי. אז המשפט הזה, אוקיי, ו-field, גם מילה מעניינת, field כעיקרון זה שדה, זה שדה שיש עליו פרות בדרך כלל, זה יכול להיות גם מגרש כדורגל, field, אבל זה גם יכול להיות תחום. אוקיי? אז כשמדברים פה על medical field, זה אומר התחום הרפואי. נכון? אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. The COVID-19 pandemic brought many challenges that the health and medical field have never encountered. כלומר, הפנדמיה של COVID-19 הביאה הרבה אתגרים שהתחום הרפואי והבריאותי אף פעם לא נתקלו בו, אף פעם לא נתקל בו. עכשיו, בעברית אנחנו לא היינו אומרים פה ככה, אבל field בהקשר הזה זה כמו מי שעובד בתחום הזה. כלומר, ניתן לומר שזה הביא הרבה אתגרים, שהעובדי התחום הבריאותי והרפואי אף פעם לא נתקלו. משפט הזה הוא יחסית קל, אז בוא נלך עליו. Although the initial response was led by a sense of urgency and crisis management, the state surgeon general believes it is critical that as public health professionals, responses are adapted to the present to chart a future guided by data. אוקיי, משפט יחסית ארוך וקצת מורכב, בואו נעבור עליו. Respond, קודם כל, although זה למרות ש. Although למרות ש. Response זה אומר תגובה. Initial זה אומר ראשוני. כלומר, initial response זו תגובה ראשונית. led זאת אחת הצורות של lead, להוביל או לנהל, אבל כאן זה בסביל, בצורה סבילה של past simple, was led by, כלומר התנהל על ידי או נוהל על ידי, וכאן הכוונה ל-response, לתגובה, כלומר הכוונה שהתגובה הראשונית התנהלה על ידי, was led by, התנהל על ידי. Sense זה אומר תחושה. Urgency זה דחיפות. כלומר, sense of urgency זה אומר תחושה של דחיפות. ואז יש לנו פה crisis management. עכשיו, יכול להיות שכשהקראתי לכם את המשפט הזה במקור, אז לא ביטאתי את המילה הזאת כמו שצריך. הנה, תקשיבו איך מבטאים את זה. Crisis. Crisis. מבטאים את זה או crisis. או crisis, כלומר הצליל האחרון זה יכול להיות ס או זה, crisis או crisis. אוקיי, אז crisis management זה אומר, crisis זה משבר, ו-crisis management זה אומר התנהלות בית משבר, או ניהול משברים. עכשיו יש כאן מילה surgeon. surgeon כעיקרון זה רופא מנתח, אבל כשאומרים surgeon general, זה אומר ראש שירותי בריאות. כלומר, תזכרו, surgeon לבד זה מנתח, ו-surgeon general זה ראש שירותי בריאות של המדינה. אז כשאומרים לנו פה, אז יש surgeon general של כל מדינת ארצות הברית, ויש state surgeon general, שפה בעצם הכוונה, כשאומרים state, הם מתכוונים לפלורידה. כלומר, State Surgeon General זה בעצם אומר ראש שירותי בריאות של פלורידה. Critical זה אומר קריטי, כלומר חשוב מאוד. זה מעניין שcritical, זה משתמשים בזה באותו פירוש כמו בעברית, זה יכול להיות נניח הוא במצב קריטי, כאילו הוא במצב מאוד מאוד די חמור, או זה קריטי להגיד לך את זה, זה חשוב מאוד להגיד לך את זה. אז אותו דבר פה. אז it is critical זה אומר, הייתי מתרגם את זה בתור, יש לזה חשיבות עליונה או חשיבות מאוד גדולה.
as זה אומר בתור, as public health professionals בתור מקצוענים או מומחי, professionals זה מומחי, מקצוען, מקצועני בריאות ציבורי. Responses זה אומר תגובות. Adapt זה אומר להתאים משהו, להתאים משהו למשהו, או להתאים את עצמך למשהו. לדוגמה, it's difficult for him to adapt to life in Israel. זה כמו לסגל בעצם. כלומר, זה, נניח, משפט שנתתי, זה קשה לו לסגל את עצמו לחיים בישראל. אבל משהו שהוא adapted to משהו אחר, שזה הוא מותאם למשהו. כלומר, כשמדברים פה על responses, שזה תגובות, are adapted to the present, adapted to the present. כלומר, הם מותאמים להווה, או במילים אחרות, לממצאים של זמן הווה. כי המאמר הזה הוא מדבר על ממצאים שהם די ככה מדאיגים בקשר לבטיחות של החיסונים האלה. אז שהם מותאמים לזמן הווה, to the present. ואז המשפט הזה ממשיך, אנחנו, אל תדאגו, אנחנו נעבור גם על כל המשפט בכללותו. To chart a future guided by data. To chart. Chart, כעיקרון, זה אומר תרשים, או גרף מסוים, תרשים מסוים. אבל כאן משתמשים בצ'ארט בתור פועל. אז זה בעצם אומר למפות. כי chart זה יכול להיות טבלה או תרשים מסוים. אז chart a future זה בעצם למפות את העתיד, או במילים אחרות להוביל לעתיד. Guided by data. Guided by זה אומר שמודרך על ידי. כלומר, future guided by data. Data זה נתונים. כלומר, עתיד שמבוסס על נתונים, שמודרך על ידי נתונים. אז בואו עכשיו נקרא את כל המשפט הזה. זה היה שלב של יוצר מילים. עכשיו נקרא את כל המשפט הזה, לאט לאט, וננסה להבין. Although the initial response was led by a sense of urgency and crisis management, למרות שתגובה הראשונית, הכוונה לקוביד, כן? למרות שהתגובה הראשונית התנהלה על ידי תחושה של דחיפות and crisis management וניהול משבר, the state surgeon general believes, ראש שירותי בריאות של המדינה, כוונה מדינת פלורידה, מאמין ש it is critical that as public health professionals, זה קריטי שבתור מקצוענים או מומחים לבריאות הציבור, responses are adapted to the present. התגובות, הכוונה תגובות, מה שעושים עכשיו ברגע זה, are adapted to the present. הן מותאמות לזמן הווה. To chart a future guided by data. כדי למפות או להוביל לעתיד שמנוהל על ידי נתונים. נתונים. Okay? אז ניתן לכם את זה שוב באנגלית ובעברית. Although the initial response was led by a sense of urgency and crisis management, the state surgeon general believes it is critical that as public health professionals, responses are adapted to the present, to chart a future guided by data. למרות שהתגובה הראשונית התנהלה על ידי תחושה של דחיפות וניהול משבר, ראש בריאותי ציבור של המדינה מאמין שזה קריטי שבתור מומחים לבריאות הציבור, התגובות יהיו מותאמות לזמן הווה. כדי למפות את העתיד או לנתב את ה... להוביל לעתיד שמבוסס על ידי נתונים. מה שהם אומרים כאן, כדי לקצר לכם, לתקצר לכם, כן? מה שהם אומרים פה שבגדול, למרות שבהתחלה הייתה בהלה, אז, אבל עכשיו בעצם מגיע הזמן באמת להסתכל לנתונים ולהתאים את הצעדים הבאים שלנו לנתונים שהתגלו. זה בגדול המשמעות פה, הכוונה פה בפסקה הזאת. ממשיכים הלאה. The State Surgeon General is notifying the healthcare sector and public of a substantial increase in vaccine adverse event reporting system, VAERS reports, from Florida after the COVID-19 vaccine rollout.
אוקיי, בואו נעבור על אוצר מילים. Notify זה אומר לידע. עכשיו, למה פה זה notifying? Is notifying? מזכיר לכם דקדוק של בית ספר? Present Progressive. משהו שקורה בתקופה הנוכחית. אז המשמח הזה הוא ממש חדש. אז זה קורה בתקופה הנוכחית. Sector זה אומר מגזר. כלומר, health care. Health care זה אומר בגדול שירותי בריאות. Health care. שירותי בריאות. כלומר, מגזר שירותי בריאות זה הכוונה לכל, מה ש... לכל, מי ש... לכל עובדי שירותי בריאות. כל מי שקשור לשירותי בריאות, and public, ואת הציבור. כלומר, בעצם אומרים פה, the state surgeon general is notifying the health care sector and public. כלומר, הם בעצם רוצים לידע גם את העובדים בשירותי ציבור, וגם את הציבור עצמו. Substantial זה אומר משמעותי. Increase זה אומר עלייה. אתם יכולים או לבטא את זה increase או increase. כלומר, ניתן לשים דגש גם על ההתחלה וגם על הסוף. והמילה הזאת יכולה לשמש בתור עלייה או בתור להגדיל. אז תשימו לב שמבטאים את זה increase or increase, כי יכול להיות שביטאתי את זה לא ממש נכון בהקראה, אבל אולי כן ביטאתי את זה נכון, אני פשוט לא זוכר. אוקיי, אז substantial increase זה אומר עלייה משמעותית. ואז חברים, הם מדברים פה על מערכת ממוחשבת, הם נותנים לכם פה ראשי תיבות, V-A-E-R-S. זאת מערכת ממוחשבת כדי שאנשים בארצות הברית יוכלו לדווח על תופעות לוואי של החיסונים. בארץ אין משהו כזה, לצערי. אז Vaccine Adverse Event Reporting System. System זה מערכת. Reporting זה מערכת דיווחים. Event זה אירוע. אבל כשאומרים Adverse Event, זה בעצם אירוע שלילי או אירוע מזיק. כלומר, משהו שהוא Adverse, זה הרבה, זאת מילה שמתייחסת למשהו כמו שלילי, מזיק, לא רצוי וכו'. זה פירוש המילה adverse. אז אם אנחנו מתרגמים vaccine adverse event reporting system, זה בעצם אומר מערכת דיווח על אירועים לא רצויים או מזיקים שקשורים לחיסונים. זאת מערכת שאנשים יכולים לדווח לרשויות מה קרה להם אחרי שקיבלו חיסון. אבל פה כל זה, כל הדבר הארוך הזה מתאר את המילה report, כלומר דיווחי המערכת הזאת. ויש כאן את המילה roll out, זה השקה. בדרך כלל זה השקה של מוצר כלשהו, אבל במקרה זה השקת החיסון. אז בואו נעבור על המשפט הזה ביחד. The State Surgeon General is notifying the healthcare sector and public of a substantial increase in Vaccine Adverse Event Reporting System, VAERS, reports from Florida after the COVID-19 vaccine rollout. אז ראש שירותי בריאות המדינית מיידע את המגזר שירותי בריאות ואת הציבור לגבי, דרך אגב, of זה אומר לגבי בהקשר הזה, לגבי עלייה משמעותית בדיווחים, שימו לב, אני הולך פה ל-reports, בדיווחי VAERS, כלומר בדיווחי המערכת הזאת, שאנשים מדווחים על תופעות לוואי, from Florida, כאילו מפלורידה, after the COVID-19 vaccine rollout, אחרי השקת חיסון ל-COVID-19, זהו, סליחה. אחרי השקת חיסון של COVID-19. אז אני אתן לכם את המשפט הזה בשלמותו, ואז תרגום בשלמותו. The State Surgeon General is notifying the healthcare sector and public of a substantial increase in Vaccine Adverse Event Reporting System, VAERS reports, from Florida, after the COVID-19 vaccine rollout. ראש שירותי בריאות המדיני מיידע את המגזר הציבורי ואת הציבור, סליחה, מגזר הבריאות ואת הציבור,
לגבי עלייה משמעותית בדיווחי VAERS, שזאת מערכת דיווח של אירועים שליליים שקשורים לחיסונים, מפלורידה אחרי השקת חיסון COVID-19. Okay? דרך אגב, כשכתוב פה שזה בפלורידה, זה לא אומר שאין את זה במדינות אחרות בארצות הברית, פשוט המסמך הספציפי הזה הוא הוצא על ידי משרד בריאות בפלורידה. בגלל זה הם מתייחסים רק למדינת פלורידה. אוקיי, ואז אתם יכולים להסתכל בתמונה, משום מה פה בתוכנת ההקלטה שאני משתמש, לפי דעתי זה לא יופיע לכם, אבל אולי כן, אצלי לפחות זה לא מופיע, אתם יכולים להסתכל, יש את הסטטיסטיקה של העלייה, שרואים ממש עלייה מאוד מאוד משמעותית בדיווחים האלה, בין מ-2006 ועד 2022. אז אנחנו ממשיכים. In Florida alone, there was a 1,700% increase in VAERS reports after the release of the COVID-19 vaccine, compared to an increase of 400% in overall vaccine administration for the same time period. Figure 1. Okay, אז בואו נעבור על אוצר מילים. Alone, בהקשר הזה, זה לא אומר בודד או לבד, זה אומר בלבד. כלומר, in Florida alone, זה אומר רק בפלורידה או בפלורידה בלבד. עכשיו, כשיש לכם, נניח אתם מקרים למישהו מסמך כלשהו או ספר כלשהו, ויש שם את הסימן של אחוז, אז זה percent. כלומר, 1,700%. Increase, זה אומר עלייה, כמו שאמרנו. Release, זה אומר שחרור. כאילו משהו שוחרר לציבור, זה נקרא release. Compared to, זה אומר בהשוואה ל, זה ביטוי מאוד מאוד נפוץ. לדוגמה, compared to Yossi, Danny is very tall. בהשוואה ליוסי, דני הוא מאוד גבוה. Overall, זה אומר כללי. Administration, אוקיי, administration זו מילה קצת טריקית, כי administration זה יכול להיות איזשהו גוף שולט או גוף ממשלתי כלשהו. אבל administration זה גם יכול להיות מתן. בדרך כלל כשמדברים על מתן תרופות או מתן איזה שם, משהו שהוא בתחום הרפואי. וזה בא מהפועל to administer. אז כשמדברים פה על vaccine administration, זה בעצם מתן חיסונים. ניתן לתרגם את הביטוי הזה בתור מתן חיסונים. For the same time period, for זה עבור, time period זה תקופת זמן, the same זה אומר אותה, אותה תקופת זמן. תכף נראה מה הם רוצים להגיד, ואז הם אומרים figure one. Figures בהקשר הזה זה תרשים. Figures זה יכול להיות צורה, זה יכול להיות תרשים, זה יכול להיות מספר, אבל כאן הם מתייחסים לפיגר, מה שאצלי כרגע לא מופיע, אני מקווה שזה יופיע אצלכם. אם לא, אז תסתכלו בתרשים, פשוט תפתחו את זה באופן עצמאי ותסתכלו. אז figure one זה אומר תרשים אחד. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו, בואו נעבור למשפט הזה ונראה מה זה אומר. In Florida alone, there was a 1,700% increase in VAERS reports. בפלורידה בלבד הייתה עלייה של 1,700% בדיווחי המערכת הזאת, after the release of the COVID-19 vaccine, אחרי השחרור של חיסון COVID-19, compared to an increase of 100% בהשוואה לעלייה של 400% in overall vaccine administration for the same time period, במתן חיסונים כללי עבור אותה תקופת זמן. Figure 1, תרשים 1. אז אני אקריא לכם שוב את כל המשפט, ואז אתן לכם את התרגום שלו בשלמותו. In Florida alone, there was a 1,700% increase in VAERS reports after the release of the COVID-19 vaccine, compared to an increase of 400% in overall vaccine administration for the same time period. Figure 1. רק בפלורידה הייתה עלייה של 1,700% בדיווחי VAERS אחרי השחרור של חיסון COVID-19. בהשוואה
לעלייה של 400% במתן חיסונים כללי עבור אותה תקופת זמן. כלומר, במילים פשוטות, מה הם רוצים להגיד פה? שהייתה עלייה במתן חיסונים 400%, אבל בדיווחים על תופעות לוואי ועל נזקים שנגרמו, דיווחים על נזקים שנגרמו לאנשים, הייתה עלייה של 1,700%. כלומר, שני מספרים שאי אפשר בכלל להשוות ביניהם ביחס. היחס של דיווחים על תופעות לוואי היה הרבה הרבה יותר גדול. אוקיי, תלמידים יקרים, זה סוף השיעור להיום. אם יש לכם שאלות, משהו לא ברור, באוצר מילים, בדקדוק, אתם יכולים לשאול משהו בנוגע לאסטרטגיות ללימוד אנגלית, אתם יכולים תמיד או להשאיר מתחת לסרטון, אבל אני פחות מסתכל לאמת, כי יש לי די הרבה תלמידים בתקופה הזאת, או פשוט לענות במייל הזה, אם אתם קיבלתם את זה כחלק מרשימת קבוצה, לענות במייל, וזה יגיע ישירות למייל שלי, ואז אני אתייחס לזה. אני אוכל לתת לכם הדרכה כחלק מסרטון הבא למשל. וגם באתר, אם אתם נכנסים, אז יש לכם שם כל מיני דרכים ליצירת קשר איתי. ואם אתם רוצים שממש נשב אתכם בזום, נראה מה רמת האנגלית שלכם, שאני אתן לכם כל מיני אסטרטגיות, ונחשוב איך עוזרים לכם, איך מקדמים אתכם, אז אתם תמצאו שם את כל המידע. אז תודה רבה לכם, ותמשיכו ללמוד אנגלית, תמשיכו ליהנות מהתהליך, ותזכרו שהמטרה הסופית שלנו זה ללמוד להתפקד בסביבה דוברת אנגלית. ואנחנו צריכים לעשות כל מה שצריך כדי להגיע לשם. תודה רבה.